משפחת פודולק שלום, אני עומד כאן לפניכם, או יותר נכון שוכב, כדי לברך אתכם בחג פסח שמח. חג הפסח אינו חג החירות, שכן בני ישראל יצאו ממצרים. אני דרך אגב יצאתי מבלינסון. במעמד זה וממרום גילי, אבקש גם לברך את אלמת אחינו רי מרי, בברכת מזל טוב לרגל הגייך לגיל מצוות. מזל טוב. מקווה שתיהנו מהחבילה הצנועה, תודה ושלום.